טוב, אז שלום לכן, המשתתפות השיעור, ושלום גם לקהל והצופים בבית. השיעור שלנו, שער הביטחון, קודם כל, תודה לכל מי שצופה, כל מי שצופה בנו, זה ממש מפריע לי. ותודה גם על התגובות ואם יש שאלות, זה הזמן גם לעשות לייק גדול, וגם לכתוב, יש לכם שאלות, אנחנו נשמח, גם אם יש לכם איזושהי ביקורת, איזשהו שאלות, נשמח. אז אנחנו בעצם התחלנו עם הניסוי, ושאלנו, שהבאתי ארנק, או תביא את העטיפה הזאת, בכוונה אני מצלמת, יש לי כאן משהו, בסדר? אתן לא יודעות, ואני אומרת לכם, בתמורת 100 ש"ח, אני אתן לך את מה שיש בפנים. עכשיו, מי שלא מכירה אותי, אז היא תגיד, מה זה ממש, כאילו, האחרונה שאני אקנה ממך שקית ב100 שקל, כאילו, בואי. אבל מי שמכירה אותי, ויודעת שאני בן אדם עם אמון, ובטוח יש פה משהו טוב שהוא שווה הרבה יותר מ100 שקל, לא תמכור לנו סתם דברים, נכון? מקווה. אז הם יקנו את זה ב100 שקל, יקחו את זה ב100 שקל. כלומר, על מי אנחנו באמת בוטחות ונשענות, וזה הפרק שלנו. רבנו בחיי נותן לנו פה עקרונות, איך אפשר להתחיל בביטחון? אמרנו אמונה, מה זה אמונה? מה זה אדם שיש לו אמונה בהשם? הוא יודע שיש את השם, בסדר, יופי. אבל הוא יודע בשכל שלו, יש השם, אבל ברגע מגיע לו ניסיון או אתגר בחיים, הוא מתחיל לפחד, לשקשק, לרעוד, להילחץ, סטרס, קושי. הרי מה המטרה שלנו בשיעור הזה? הוא איך להגיע לביטחון, וביטחון מביאה לנו שלווה. הנה עוד תלמידות. הביטחון מביא לנו שלווה ורוגע לחיים. אז ככה, כנסנה, שבנה. בשיעור הזה אנחנו נלמד פאוס. חכים, מדברות בטלפון, שנייה, תנו לנו לדבר, אני מחכה. בשיעור הזה, בפרק ג' רבנו בחיי אומר לנו שני דברים. אחד, אמונה זה טוב, בסדר? לכולנו, לכל אדם, באשר הוא אדם, יש לו אמונה בבורא, אלא אם כן הוא לא רוצה. לא בא לי, לא רוצה, לא. לא, מדברים על אנשים, רובם של בני העולם, מאמינים בבורא. יפה מאוד. אבל הביטחון מקנה לנו רוגע. ביטחון מקנה לנו שאנחנו מבינים בתודעה שלנו, ואנחנו יודעים בוודאות שהוא הביטחון שלנו, הוא המשענת שלנו. זה שני דברים נפרדים, אמונה וביטחון הם שני דברים נפרדים. הביטחון, יכול להיות שיהיה אמונה ובלי ביטחון, אבל לא יכול להיות שיהיה ביטחון בהשם בלי אמונה. כלומר, מתוך האמונה, אבל על ידי עבודה שהוא נותן לנו, בונה לנו פה עבודה וסדר, איך להגיע לביטחון, ובדבר נכון מביאה לנו שלווה. אז מהו ביטחון? הביטחון היא אמונה שהידיעה שהשם יכול לעשות הכל. מצב נפשי, לא מצב תודעתי, רק הוא מצב, אני יודע בנפש, ולכן גם מגיע לי רגיעה. תגידו לי, להיות רגוע זה דבר פשוט. עכשיו מגיע אלינו איזשהו אתגר בחיים, כלכלי, משפחתי, נפשי, בריאותי, מגיע אלינו אתגר, לא חסר לנו. אבל, איך אנחנו מרגישים? אם אנחנו מתחילים לקבל עצבים, סטרס, פחדים, חרדות, כמובן שאין שם ביטחון. כלומר, אני יודעת שהשם עושה את זה לכל לטובה, אבל אני לא יכולה, אני באמת קשה לי, מבחינה כלכלית, איפה אני אסגור עכשיו את המינוס בבנק, איפה אני באמת אסגור את המינוס, והבריאות שלי, ומה יהיה עם הילדים, אוקיי? אני מאמינה שהשם יעזור לי, יהיה בסדר, אבל באמת בנפש, אני בלחץ, אני בסטרס, אני לא ישנה לילות, לא כולם, אני ישנה מצוין, אבל בגדול מי שבסטרס, קשה לו לישון, קשה לו. בעצם רבנו בחיי נותן לנו 7 יסודות ותכונות,
איך אנחנו נבנה משם את הביטחון? מה זה יסודות? למה הוא קורא לזה תכונות? למה? מה הסיפור שלהם? התכונות האלה, 7 התכונות האלה, שתכף אנחנו נבהר אותן, זה כמו יסודות של בניין. אם אני אבנה בית ללא יסוד בתוך האדמה, כל רעידת אדמה, הבית יתמוטט, הבניין ייפול. ככל שהבניין יותר גבוה, יסודות הם יותר עמוקים ויותר חזקים. אני ראיתי ממש בבני ברק בונים שם בניינים מטורפים, ואת רואה עמוק, איך הם חפרו עמוק בתוך האדמה, זה היסודות של הבניין שהולך להיבנות. ועוד בבני ברק, אז בכלל, תשמעי, אני אומרת לך, בבני ברק זה נס בפני עצמו, כל הבתים הישנים, עזבי שיש להם יסודות חזקים, אבל המרפסות, לא יודעת, הם עומדים באוויר, כמו ענני הכבוד. אוקיי, זה שלהם. אבל בדרך כלל הקדוש ברוך הוא מאוד אוהב את הטבע, ורוצה שאנחנו נפעל בטבע, עם הטבע, הוא לא רוצה שאנחנו נסמוך על הנס, יאללה בוא נבנה סוכה, לא נורא, ייפול, לא ייפול, בטוח לא ייפול, זה סוכה, זה אמת השם. לא, צריך שגם עניין של בטיחות, כמו שדינא דמלכותא דינא. אוקיי, אז מה הם 7 היסודות, מה הם 7 התכונות האלה שרבנו בחיי רוצה, אומר לנו כאן בפרק הזה, בפרק הזה בכלל הוא נותן 5 הקדמות, וכל הקדמה היא בפני עצמו. היום אנחנו נדבר רק על הקדמה הראשונה, שיש בו 7 יסודות. בסדר? 5 הקדמות. אנחנו היום נדבר רק על ההקדמה הראשונה שיש לה 7 יסודות. והם, שככה הוא אומר. קודם כל, חסד, רחמים, הוא מתחיל ברחמים. רחמים, היסוד הראשון הוא רחמים. אני יודע שהקדוש ברוך הוא אוהב אותי. אני מרגיש את זה. כשאני אוהבת מישהו, השני ירגיש את זה. כשאני אכפת לי ממישהי, אז היא תרגיש את זה שאכפת לי, אז קודם כל, רחמים, אהבה. אני יודעת שהשם אוהב אותי, אני מרגישה את זה, כל כולי את האהבה שלו. זה הראשון. השם מרגיש אותנו, ויותר מזה, זה גם לוגי. כאילו, הרבנו בחיי לא סתם מביא לנו דוגמאות היוליות, אלא ממש דוגמאות לוגיות. כשאני רוצה לסמוך על מישהו, מביא לי דוגמאות דוגמה לוגית, זה שאני מרגישה שהוא אוהב אותי. השם אוהב אותי. ובמיוחד כתוב בתניא, שכל אחד, מבחינת היהודי, שהוא חלק אלוקה ממעל ממש, כלומר, אני מרגישה שקדוש ברוך הוא מחיה אותי, וממש מרגישה אותו בתוכי. וכל מה שהוא עובר עליי, זה לא עונש. זה ממש לא עונש ולא איסורים, אלא כי השם יודע בדיוק, בגלל שהוא אוהב אותי, הוא יודע בדיוק מה טוב בשבילי. כמו שאימא, שהתינוק שלה התלכלך בקקי, כולו, כן, יעשה שלשול באותו היום, וכולו מרוח, הוא גם נוגע והוא מורח, אז היא לא תגיד לו, טוב תשאר ככה, לא נורא, נשים אותך בלול, זה לא אהבה, זה לא, בסדר, אכפתיות, מה שאוהבת עושה, לוקחת את התינוק ושמה אותו באמבטיה, עכשיו הוא בוכה, הוא לא אוהב אמבטיה, איזה תינוק הם אוהבים באמבטיה? והם מתחיל לצרוח, הוא יגיד, איזה אימא אכזרית? לא, אמא אוהבת אותי, אמא רוצה שאני אהיה נקי, אבל יש לו דעת נמוכה, הוא לא מבין כרגע. אבל ברגע שהוא בתוך האמבטיה והוא מתנקה, הוא פתאום מרגיש שבאמת נעים לו, והוא מרגיש באמת שאמא אכפת לה, והוא גודל, והוא הבין שמה שהיא עשתה לו, באמת כי אהבה אותו. אז הוא גודל עם הידיעה שאמא אוהבת אותו. היא לא הכניסת אותו למקלחת כי היא רוצה להעניש אותו, היא הכניסת אותו למקלחת כי היא רוצה לשטוף אותו מהצעה שהתלכלך. וככה בני אדם. השם אוהב אותי, ועכשיו הוא מעביר אותי באתגר הזה, לא קוראת לו איסורים, אנחנו לא קוראים איסורים, אנחנו קוראים לזה אתגר. כי את משנה בעצם את התפיסה שהוא לא עונש, לא יסורים, לא מכה, לא קושי. כי כשאני אומרת המילים השליליות האלה, אני אהיה מונחת שם. אני לא יכולה לצאת באמת מתוך זה הכל, בכלל, רבנו בחיי זה ממש ה-CBT של לפני 900 שנה. ממש CBT. אז המחשבה הראשונה, שהשם אוהב אותי, ואם הוא מעביר אותי משהו, האתגר הזה, זה סימן שאני צריכה לעבור אותו כדי לנקות לי משהו.
ואתם לא מבינים שאחרי כמה שנים אתם תבינו שכשעברתם אתגר מסוים, אתם כאילו התפתחתם משם, ואתם רואים איך אתם בכלל בתודעה יותר גבוהה ממה שהייתם בזכות אותו שלב שחייתם בחיים. כל אחד בתחום שלה. 2, ידיעה. את רוצה לדעת איזה עמוד זה? כן. תסתכלי קודם כל במקור פרק ג', תסתכלי במראה מקומות פרק ג', ואז תגיעי לזה. פרק ג', אני לא זוכרת איזה עמוד זה, השארתי את הספר בבית. את יודעת מה? אפילו בהקדמה נראה לי שהוא כותב את ה... תסתכלי, פרק ג'. פרק ג', ממש כאן, 5 הקדמות לביטחון. כן, כן, 5 הקדמות. אנחנו בהקדמה הראשונה. עמוד 100. עמוד 100. 100. חשבתי הקדמה זה תחילת הספר. לא, עשינו הקדמה כבר לפני כמה שיעורים, אבל זה הקדמה לביטחון, לבניין הביטחון. זה כמו היסודות שבתוך האדמה. זה ההקדמה. עכשיו אנחנו בהקדמה הראשונה, ויש 7 יסודות בהקדמה הראשונה. 2, ידיעה. היסוד השני, שאני יודע שהשם יודע אותי. השם הוא כוח בלתי מוגבל, והשם יודע מה טוב לי. והוא יודע, כמו למשל האמא, עם המשל של האמא, היא יודעת בדיוק מה טוב לילד. לא, אתה עכשיו לא יוצא עם חברים, אתה לא יכול לצאת איתם. אבל אמא, אני רוצה לצאת איתם, די, זימה רעה יש לי. לא, כי היא יודעת שעם החברים האלה, עכשיו אתה לא יכול לצאת. היא לא אומרת לא, כדי אולי לא לפגוע בחברים, אבל היא מגבילה אותו, אתה לא יוצא עכשיו. ספסיבה? לא יוצא. זימה רעה הזאת, פעם חשבתי שההורים שלי, מה זה רעים? לא נותנים לי ללכת לפה, ללכת לשם. והיום אני אומרת, וואו, איך הם שמרו עליי, כאילו. מדהים. אוקיי, אז אם אני יודעת, מה? כן, אז היינו ילדים טובים. לא כמו הילדים שלי היום, סתם. אז אם אני יודעת שהשם יודע אותי ויודע מה טוב בשבילי, אז אני יודעת שכל מה שאני עוברת אתגר בחיים, שוב, אני יודעת שהוא גם אוהב אותי וגם יודע מה טוב בשבילי, וואו, זה כבר התקדמות. זה עוד יסוד בהרגש להבין שמה שאני עוברת זה טוב עבורי. אוקיי? 3. עכשיו, אני יודעת שאותו אחד שאוהב אותי ויודע מה טוב בשבילי, יש לו גם כוח בלתי מוגבל. השם יתברך ברא את העולם, והוא יודע איך לתפעל ולתפעל את העולם, הרי כמו אדם שיצר טלפון. עכשיו, היצרן של הטלפון, גוגל למשל, הוא יודע איך הטלפון שלו עובד. ואם אני אבוא עם בעיה בחברה, אוקיי, ידעו איך לטפל בו. החברה יודעת איך לטפל. ככה גם אנחנו, הקדוש ברוך הוא יצר אותנו, ברא אותנו, נכון, אנחנו נולדים מאמא וכו' וכו', אבל נשמות בתוך גופים, ומכיוון שהוא יצר אותנו, והוא כוח בלתי מוגבל, והשם לא מוגבל לאתגרי הטבע, יכול להושיע אותי מתי שהוא חפץ לכך, מתי שאני אעמוד נכון בניסיון הזה, או באתגר. 4, השגחה, סליחה, אני טעיתי עם 3, רגע, טעיתי ב3 בכוח בלתי מוגבל, אני התבלבלתי עם 5, סליחה. 3 הוא כוח בלתי, אהבה, ידיעה, כוח בלתי מוגבל, אני יודעת שהשם לא מוגבל בחוקי הטבע, ואם עכשיו אני טעיתי עם חלק 5, מחילה, תמחקו בזה, סתם. 3 הוא הכוח הבלתי מוגבל, שהקדוש ברוך הוא לא מוגבל לחוקי הטבע, שאם חס ושלום עוברת אתגר רפואי, אני יודעת שהשם ירפא אותי, זה שלו. אני אעשה את כל ההשתדלות, הוא ידבר בחלק השני, שבוע הבא נדבר על חובת ההשתדלות, אבל אני יודעת, קודם כל ביסודות האלה, שהשם לא מוגבל, ואם אני יודעת שהוא יעזור לי, איך שהוא יעזור לי, באיזה דרך שבא לו, עם הרופא הזה, או עם התרופה הזאת, ומסיבה כלכלית, כל דבר. להשם הוא לא מוגבל, הוא ייתן לי את הדרך הנכונה, העיקר הוא איפה הביטחון שלי בנפש. 4, השגחה וערנות. פה רבנו בחיים מדבר על השגחה פרטית.
איך הכל בהשגחה פרטית מיוחדת, עם הפרעות של קשב וריכוז, סתם. השגחה פרטית, איך השם רואה אותי כל רגע. ומה ההבדל בין הכוח בלתי מוגבל לידיעה? שפה אני יודע שיעזור לי, ופה אני יודע שיש לי את היכולת? זה גם, קודם כל הוא מכיר אותי, הוא יודע אותי, אין לו הגבלה, אין שום דבר שמפריע לו לראות אותי. הנה אני עכשיו מתחבאת מתחת בתוכה, לא. השם רואה הכל, הוא מכיר אותי טוב, הוא יודע מי אני, ואין שום דבר שיחסה את ההשתקפות הזאת מולו. 3, זה הכוח הבלתי מוגבל, הוא לא מוגבל לחוקי הטבע, אם הוא רוצה להושיע אותי, הוא יודע, ימצא את הדרך. 4, השגחה פרטית, לא רק השם אוהב אותי ורואה אותי, והוא כוח בלתי מוגבל, אלא הכל השגחה פרטית. דיברנו על הרפואה, יכול להיות שאני אמצא, אפגוש, אני חייבת לספר לכם את הסיפור הזה, באמת סיפור אמיתי, סתם דוגמה. אחד הילדים שלי סבל מחרדות ודיכאון. ולא ידעתי אני לא יודעת מה לעשות עם זה, אני כולה אימא, לא למדתי, לא רפואה, באמת, זה אחד הילדים הראשונים שלי, לא יודעת מה לעשות. אני שולחת אותו לפה, שולחת אותו לשם, וזה לא עוזר, הילד לא קם, הוא לא קם מהמיטה, לא רוצה, כבר היה בן 18, לא רוצה לעבוד, כלום, מה אני עושה איתו? השם יעזור, ביטחון, יהיה בסדר, יהיה בסדר. יום אחד הלכתי לגינה, והיינו גרה בכפר סבא, והתחלתי שיח עם אחת הנשים שם, 6 ילדים קטנים, התחלנו לדבר, והיא מספרת לי, אז אני שואלת אותה, ומה את עוסקת? והיא אומרת לה, אני מטפלת ב-CBT. מה זה CBT? זה היה בזמנו, הוא סיפור לפני הרבה שנים. CBT זה איך שהמוח, כאילו, לעבוד עם המוח, שהוא יש שליט על הלב, ממש באותניה, ולהוריד את החששות והחרדות על ידי העבודה של מחשבה. וואלה, מגניב, את יודעת מה? תקשיבי רגע, יש לי בן שבאמת סובל מחרדות. אמרה לי, בואי תביא אותו. שלחתי אותו אליה, בהשגחה פרטית, לא רק זה, תקראו לזה השגחה פרטית, היא מטפלת אצל מישהו, קליניקה, שהוא המשכן שלי מסתבר בכפר סבא. וואלה, לא ידעתי בכלל. אם הייתי יודעת, מזמן הייתי מגיעה אליו. ובאמת, תבינו, אחרי 2 טיפולים, הבחור קם לעבודה. זה לא נס, זה פשוט... כן, הוא טיפול ממוקד, מהיר, הוא מוריד, הוא לא מרפא, אבל הוא מוריד את החרדות, את החשש לרמה נורמטיבית, איכשהו. אז זה, תראו איך זה, רק ללמוד לכם מה זה השגחה פרטית. מה זה כשאני רוצה, כשהקדוש ברוך הוא רוצה לתת לי פתרון, הוא ייתן את הפתרון. לא משנה מאיפה, יש לו את היכולת שלו. אמרנו, הוא בעל יכולת, נכון? הוא לא מוגבל, הוא מכיר אותי, הוא לא מוגבל, ויש השגחה פרטית, רק צריך למצוא לאסוף את ההשגחה הפרטית הזאת מהדרך, זה יפה. לדעת שבעצם המהות של העניין, אני לא בודדה. השם שומע, את יכולה להגיד, זה יעבור 1, 2, 3, אבל השם שומע אותך, הוא שומר את זה, הוא יודע. אבל ההשגחה הפרטית שלך לראות את הפתרונות בדרך שהוא נותן לך, זה מדהים. 5, בלעדיות, ואני חושבת מה שמעתי מקודם, יש לקדוש ברוך הוא בלעדיות. מה זה אומר? כמו אמרנו בנדל"ן, שבוע שעבר דיברנו על נדל"ן, זה הדירה שאני משווק אותו, רק אני משווק אותו. יש לו בלעדיות. לקדוש ברוך הוא יש לו בלעדיות עלינו. קודם כל, אין מעליו אף אחד. השם יתברך, הוא היוצר, הוא הבורא, אין מעליו אף אחד. ובטח, אף אחד לא יכול להפריע לו. כלומר, אם הוא בלעדי עליי, כמו שהוא בלעדי על הדירה, אף אחד לא יכול למכור את הדירה הזאת, זה לא חוקי. בסדר? גם אותי, אף אחד לא יכול באמת לשלוט עליי. השם הוא בלעדי עליי. יכול להיות שיש לי בוס שהוא מפריע ומציק, ויכול להיות שהורידו אותי, פיטרו אותי, לא יודעת מה. זה לא הוא. יש את הקדוש ברוך הוא בלעדיות מוחלטת. חשוב לך, חושבת שאין בידי אחד הנבראים להועיל לעצמו ולא להזיק ולא לזולתו. זה הבלעדיות. לעזור לעצמו? לא. מה זאת אומרת? אין בידי אחד הנבראים להועיל לעצמו. כלומר, למשל, או להזיק לעצמו, זה בלעדיות. בלעדיות, בואו ניקח את זה גם למושג של מישהו אחר, עליי, אין לו בלעדיות עליי. הוא לא יכול להזיק לי, או להועיל לי ללא רצונו של השם. הוא ילמד את זה, הוא כל כאילו פה זה היסודות, אבל הוא מפתח את זה כל הספר, כל הפרק, כל השאר הביטחון הזה הוא מפתח.
הוא יחזור על הדברים האלה בביאור יתר. אוקיי? הוא המנכ"ל היחיד ואין מעליו כלום, שום דבר, רק הוא בעצמו. וכל אדם יש לו את השם מטבח מעליו. בסדר? זה עקרונות מאוד בסיסיים, אבל הוא אמרתי, אנחנו יסביר את זה בהמשך, בפרקים הבאים. הלאה. 6, חסד חינם. איך הקדוש ברוך הוא נותן לנו חסד חינם גם כשאנחנו לא מגיע לנו. כלומר, לא לבוא במחשבה של, בסדר, אז אני יודעת שהוא אוהב אותי, ואני יודעת שהוא מכיר אותי, והכל השגחה פרטית, אבל אולי זה לא מגיע לי. וואי, כמה שטויות עשיתי, ועבירות, ולא חינכתי אותם נכון, וכן עשיתי כך, ולא עשיתי כך, ואולי לא הקפדתי על מצווה כזאת, או לא עשיתי. תעצרי פה, מתוקה. השם הוא חסד חינם, הוא לא מודד. הוא אומר, אוקיי, הגעת עד לכאן, הבנתי, לא, מתוקה שלי, חסר לך עוד חצי, ככה עוד רבע, בשביל לקבל ממני את הישועה. לא, השם לא מודד אותנו, אין מדידה, אין ביקורתיות, אין שיפוטיות מהשם יתברך, הוא לא שופט אותנו, אנחנו בעצם שופטים את עצמנו במאמר מוסגר, אלא יש לו טוב חינם, זה רק לאסוף אותו, רק לאסוף את החסד הזה. אז אם זה ככה, אז מה אנחנו בנפש צריכים לעשות? להיות ביקורתיים למישהו אחר? איך יכול להיות אם השם לא ביקורתי עלינו, אנחנו נהיה ביקורתיים על מישהו אחר? מה היא עושה? מה היא לובשת? מה היא אמרה? מה היא אכלה? מה הוא עושה? לא, תעצרו כאן, זה לא שלכם. זה בינם לבין השם. אם הם הזיקו אחד לשני, יש לבוא ולהגיד ולדבר איתו. אבל בינו לבין השם אנחנו לא מתערבים. מה אמרת? זה גם לעצמנו. גם לעצמנו, קל וחומר, בן בנו של קל וחומר, לא לשפוט את עצמנו, מה עשיתי שהייתי צעירה, מה עשיתי שהייתי אימא נוראית, הייתי אימא רעה, הייתי אימא... תעצרי, זה לא מוביל לכלום, זה מוביל. יכולה כן לחשוב על זה, להסיק את המסקנות ולהתקדם הלאה. תראי, לעשות תשובה, נכון, הייתי אימא נוראית, ברגע שעזבתי את האימא הנוראית הזאת והתקדמתי, מה עכשיו לבכות על העבר? וואי, הילד שלי ככה עושה, בטח הייתי אימא כזאת, ואימא, כל מיני רגשות אשם. בכלל, זה לא יעזור. גם מבחינה כלכלית, על כל דבר ועניין, אנחנו לא... לא, רק ילדים. לא, בזבזתי כסף, ועכשיו מה הם רוצים ממני, המנהלת בנק הזאת? כולה נסעתי ליוון. איך הגעתי במצב? עשיתי להאשים את הילדים. כמה שלא יהיה, זה לא מספיק. זה בחיים לא מספיק. אני לא יודעת, זה כאילו בור ללא תחתית. תקשיבי, אבל זה לא רק את, זה כולם, אבל זה למאמר מוסגר. מה אני כבר עושה? מה אני... ילדים, לא יודעת. תקשיבי, זה לא נורמלי, זה כולנו באותו בוץ. איך אומר הרב ג'קרסון? בוץ, אנחנו באותו בוץ. מה רצית לומר? אני אומרת שברגע שסלחת לעצמך לגבי ילדים, עכשיו זה תפקיד שלהם ללכת לפסיכולוג. עכשיו הם מגיעים לגיל שהם אשמים את אמא, אז את כבר תצביעי את זה, ולשחרר את זה. לא, הם כבר לא מאשימים את אמא, אבל הם עושים מה שבא להם, כאילו, לא, אולי בתת מודע. אולי מעניין, אולי בתת כל מודע. אחד שבא לפסיכולוג חוזר בני ילדות. אמא שלי הרביצה לי שהייתי קטן. מרגע שאת יוצאת מהחדר ושמה תינוק לישון, מבחינתו, מאותו רגע את אשמה, זה לא משנה. את עזבת אותי לבד, שמעת? את עזבת אותי לבד. גם קילחת אותי עם המים החמים האלה, זה היה נורא. אוקיי, אז אנחנו צריכות לדעת שחסד השם, הכל נותן לנו במתנת חינם, ואני רוצה לספר משהו רק במאמר מוסגר, בשביל להאריך את השיעור, לא סתם, אני צוחקת. אז מי שופט אותנו באמת? אם השם לא שופט אותנו, מי שופט אותנו? אנחנו את עצמנו. ברגע שאני רואה סיטואציה, כמו שקרה לדוד המלך, אני אספר את זה, אנחנו רואים סיטואציה, אנחנו שופטים את הסיטואציה, לטוב או לרע, שופטים את עצמנו. דוד המלך, כן, יש איזה פסוק, אבל אני לא זוכרת את הפסוק, יסלח לי בורא עולם, מה לעשות? חלק גיל ולידות, לא משנה. שדוד המלך, בא אליו נתן הנביא והמשיל לו משל עם כבשת הרש או כבשת הרס, כבשת הרס, הרש די כבר, לא לצילום. והוא הוכיח אותו דרך המשל שמישהו בא ולקח כבשה וסיפר לו שם איזשהו סיפור, ודוד המלך, איך אומרים, נתן ביקורת קשה, ואז נתן הנביא אומר לו, זה אתה. כלומר, כשאנחנו מבקרים מישהו, לטוב או לרע, מבקרים את עצמנו. זה רק מאמר מוסגר,
שאנחנו לא צריכים לשפוט אף אחד, רק לטוב, ללמד זכות. ללמד זכות. 7, הגענו לסוף. הכל קצוב ומדויק. כל מה שיש לנו בחיים שלנו הוא מדויק. אין יותר ואין פחות. הכל מדויק בתכלית הדיוק. התוכנית המדויקת, הרי אמרנו שהוא היצרן, הוא יצר את העולם. גם האופן שזה נעשה, זה גם מדויק. כאילו, כל דבר יכול לעשות ככה. סתם דוגמה, הקדוש ברוך הוא רוצה להביא לך עזרה כלכלית. כל מיני דרכים לעשות. מי כמוך יודעת וראית את זה, כשאנחנו לקנות בית, בדיוק. כאילו, נגיד, ברכה בכסף. מי אמר שצריך להיות בכסף? אתה יכול לקבל, נגיד, את המוצרים או את מה שאתה רצית. נכון. נכון. אז, כלומר, הכל יבוא בזמנו ובעיתו. אנחנו יודעים קודם כל בכלל שהכל מוקצב מתחילת שנה, ורק הוא משתלשל למטה בין כל העולמות, צריך לעשות כלי לברכה הזאת מתחילת שנה. השם מטבח נותן שפע לכולנו, כולנו, אנחנו רק צריכים לעשות את הכלי. מהו הכלי? לא לאו דווקא לצאת לעבודה או ללכת לרופא, שזה גם, הוא יגיד בהמשך השתדלות, אלא הכלי הוא הביטחון. יש לנו ביטחון, אנחנו נשענים על משענת טובה, שאנחנו יודעים שהוא אוהב אותנו, ושהוא מכיר, שהוא אוהב אותנו, יודע אותנו, יש לו כוח בלתי מוגבל, הכל בהשגחה פרטית, יש לו בלעדיות עלינו, הוא רק חסד, והכל קצוב ומדויק. אנחנו ככל שנתרגל את זה במחשבה, אנחנו נגיע לביטחון ולשלווה. אנחנו נעבור אתגר, אין בעיה, הוא אתגר, הוא קשה, הוא מורכב, אבל אנחנו לא נלחץ ממנו, זה המטרה, לא נלחץ. כל המטרה של ביטחון הוא השלב הזה שאני רגועה מבפנים. נכון, זה לא סיטואציה נעימה, לא משנה מה זה יהיה, לא סיטואציה נעימה, אבל אני לא מפחדת ממנה. לא מפחדת, כי אני נשענת על המקור הטוב, אז תוכל להגיד לעצמך, מה כבר יכול לקרות? הרי השם עושה לי רק טוב. אז תעשה, תבחר באיזה דרך אתה רוצה, תעשה, הכל בסדר. אוקיי. פעולות הנצרכות בדרך הטבע, אבל מהרגשה כבר של ביטחון ושל... כן. בהרגשה שזה כבר נעשה בצורה הכי טובה שזה צריך להיות. קיבלת את התוצאה. נכון. אז כל אחד, זה בעצם מה העבודה שלנו לכל השבוע? כל אחד והאתגר שלה, אחת אתגר עם חינוך הילדים, אחת אתגר עם כסף, אחת אתגר עם לימודים, לא משנה. כל אחת עם האתגר עם ההיריון, כולנו לפעמים, אבל לקחת משהו אחד קטן, מכל המאתגר אותנו, ויש לו חסר ברוך השם, תודה להשם, זה סימן שהשם אוהב אותנו באמת, ולקחת אותו ולראות, איך אני במקום הזה בוטח עליו, ואני בטוחה שיהיה טוב. אספר לכם סיפור. לא משל, סיפור אמיתי. הדברים האלה זה בעצם, כאילו אם את מתעמקת בהם, אין מצב שלך ביטחון, כי את יודעת שזה. נכון. אם את מפנימה את הרעיון הזה, זה אומר כאילו, את יודעת שזה, ככה זה אמור להתנהל. נכון. לכן הוא אומר, זה בניין שנבנה, זה לא משהו טוב, למדתי איך אתה באה להם בית, רעות בנות, ותכנס לאתגר בחזרה. אלא לקחת לפחות משהו אחד מכל השבעה האלה, ולומר לי במוח, את יכולה לקחת את הכל, לשים על המקרר, לא יודעת מה, אבל השם אוהב אותי, איך השיר, השם אוהב אותי, ותמיד יהיה לי רק טוב, זה ממש... כן, השם יתברך תמיד אוהב אותי, תמיד יהיה לי רק טוב, זה לא סתם סיסמה, הוא אמר את זה, הרב... כן, הרב הזה, הרב ארוש, שהוא רב שמקרב כל כך הרבה, והוא יודע מה הדור הזה צריך, הדור הזה צריך אהבה. הוא אומר, השם יתברך אוהב אותך, ויהיה לך רק טוב. אז כל אחד ייקח איזשהו עניין, פרט קטן וזה. אספר לכם סיפור, מי שיש לו גם סיפור, איזה סיפור השגחה, סיפור אמונה, סיפור ביטחון, זה הזמן. סיפור, לפני 21 שנה ילדתי את הבן החמישי, עוד לפני שילדתי, סליחה, הייתי בהיריון שבוע 40, ואני לא מבינה, אין צעירים, אין כלום, אני רגילה שיש צעירים הולכים ללדת שלא בא, הכל נחמד. ככה אני רגילה, תמימות. ווואלה, לא קורה כלום, והלכתי לבית היולדות, בית הרפואה בנהריה. לא מומלץ, אז בזמנו.
21 שנה. אני עשיתי שם 3 לידות? שתי ניתוחים. כנראה שהוא השתפר מאז. אבל טוב, אז אומרים לי, תקשיבי, עד בשבוע 40, עשו לי מדידות, והתחילו לומר לי דברים, מסמרי שיער, בחילה, אם לא, ילד לא יצא, כאילו לא ייוולד, הוא יתכווץ מהמי שפיר, וכל מיני סיפורים, סיפורי 1000 לילה ולילה, שיכול להיות שהם מציאות, אבל בואו. הם רוצים שאני ילד, הם רוצים אולי כסף לבית רפואה, לא יודעת מה הם רוצים. לא, תישארי הלילה כאן, אנחנו באמת כאילו דואגים לבריאות שלך. שבי פה, יודעת מה? שבי, תחליטי, הרופאה תבוא בבוקר, כי אני חתמתי להם שאני לא לוקחת זירוז, לא לוקחת כלום, דיברתי כמובן עם הרב החבדי של בית הרפואה, אמר, תקשיבי, אני בא בבוקר, נדבר עם הרופאה, ונראה מה יהיה, כי הרבי לא בעד זירוז בשום עניין וצורה, אלא אם כן באמת, יש פה באמת בעיה. אבל סתם לעשות זירוז, אין צורך. טוב, אמרו לי, טוב, חתמת, לכי להיי ריסק, לסיכון גבוה, שכבי שמה, תראי בבוקר. טוב, אני הולכת, לא צירים, לא כלום. אמרתי, גלית, וואי, תשמעי, תפתחי לי באגרות קודש, הרבי שם כותב, לתת צדקה, ולהתבונן בפסוק, גם כי ילך בכ"ג בתהילים, גם כי ילך בגיא צלמוות, לא ירק את העמדים. מעולה. אני יושבת לי שם איזה נופש, סוף סוף חופש כזה, אני ילדים צועקים לי מפה וצועקים, זה ילד 50. וכולם היו קטנים, איזה יופי. אני שוכבת לי ופתאום אני ככה, אני מתבוננת. מתחילה להתבונן על הפסוק, לקרוא אותו ככה במחשבה, גם כי אלך בגיא צלמוות. ואני מדמיינת איך אני הולכת בגיא צלמוות, ואני בטוחה ואני רגועה, ולא ירא רע כי אתה עמדי, ואני מרגישה חשם עמדי, והתחילו צירים. ועוד צירים. ואז אני אומרת, טוב, אם הגיעו צירים, בואו נתפעל אותם. ואני קמה, מסתובבת מכאן, מסתובבת משם. אתם מכירים, לנעני עד כל האגן היריחיים? צירים וצירים. אז אני קוראת לאחות, את שומעת? בואי רגע, תבדקי אותי. מה תבדקי אותי? חמודת באריס, תן לך לידת, אחר בבוקר נראה. מה נראה? אני אומרת לך, יש לי צירים. שמה לי את זה שמודד את הדופק, מוניטור, כבר הספקתי לשכוח, המוניטור, ווואלה, קולטת 6 צירים בדף, בודקת אותי, אמא לה, פתיחה של 4, לא, אל תלדי לי פה, אל תלדי לי פה. אז תורידי אותי למטה, מה הבעיה? ולוקחת אותי בכיסא גלגלים, צ'יק צ'ק, מורידה למטה, מתקשרת לבעלי, שומע? טוב, אני בלידה, תבוא, כאילו, הלכתי בשביל לא לבוא בכלל. כאילו, הלך לישון, ובאמת, בסופו של תוך שעתיים נולד התינוק החמוד מנחם מנדל, הוא כבר גדול, וכלומר, מה היה פה? לא שאני צדיקה גדולה, מה היה פה? רוגע ושלווה שהכל טוב, אז היה מורגש בתכלית ההרגשה, ואני בידיים שלו, מה שבא לך. והתחילו צירים. כלומר, היום יש כמובן מחקרים שמראים שחשיבה חיובית וחשיבה טובה, יוצרת מציאות, וזה ממש ככה. אז זה מה שרבנו בך אמר לנו כבר לפני 900 שנה, והשלב הבא שאנחנו נלמד שיעור הבא הוא בעצם חובת ההשתדלות. אז אם זה ככה, בוא נשב בבית, לא נעשה כלום, יאללה, השם אוהב אותי, ותמיד יהיה לי רק טוב, אוקיי, תביא. לא, השם מחייב אותנו להשתדל, בנוגע לרפואה, בנוגע לכלכלה, וזה כבר בשיעור הבא. אז שיהיה לנו בשורות טובות, ותנו ככה לייק גדול, ואני מקווה שנהנתם, בשורות טובות, כל טוב.